מלכה גליקס לבית פלאח, ציירת מוכשרת ובת העדה, הקדישה חלק ניכר מציוריה להווי החיים בלוב. ציוריה הופכים את התמונות המוכרות לנו בשחור לבן לחגיגה אמיתית בצבעים עזים. כשחיפשנו את ביתה של מלכה גליקס לצורך הכתבה, די היה במבט קל על קירות הבתים כדי להבין שהגענו למקום. דמויות משעשעות תלויות על הקירות, מעשי ידיו של הבעל זאב, מכניסות אותנו הביתה עם חיוך רחב. המתבונן בציוריה של מלכה לא יכול להתעלם מהצבעים העזים המאפיינים אותם. נושאי הציור שלי הם בעצם מאוד מגוונים, החל מטבע דומם, דרך עירום, נשי, הרבה נופי ארץ ישראל, וכמובן נוף ארץ הולדתי לוב. אל הציורים בנושא יהדות לוב הגיעה מלכה ממש במקרה. הציור על יהדות לוב פרץ אצלי כאשר יום אחד הייתה גניבה בבית ההורים, ואני נקראתי בצורה בהולה לעזור לאימא לסדר את הבלגן. ותוך כדי סידור הארונות מחדש, גיליתי חוברת שהונפקה בזמנו על ידי בית התפוצות. אני פשוט התיישבתי לעיין בה והלכתי שבי אחרי הדמויות. פשוט נשבתי בקסם הזה והחלטתי שאני רוצה לצייר. וכך זה התחיל בעצם. זו אישה קוטשת פסמים עם אלי ומכתש, מה שאנחנו קוראים מרז או עמוד. בדרך כלל קוטשים תבלינים, אבל כאן היא קוטשת פסמים. אז היו מנצלים את הפסמים הללו והשתמשו בהם בליל הזוהר בכיסא אליהו הנביא. היא נולדה בלוב ועלתה ארצה בת 3. עליתי ארצה בערך בת 3. יש לי זיכרונות עמומים, ואולי אין לי בעצם זיכרונות מלוב עצמה. הזיכרונות שלי הם מתקופת העלייה ארצה. אני זוכרת את הדודות לבושות בלבוש המסורתי המיוחד, בזדדים. אני זוכרת שטיחי קיר בצבעים עזים שהיו תלויים בבית ההורים. ובעצם אני הצלחתי מהרבה צילומים שחור לבן להפיח בהם חיים בעזרת הצבעים שאני בחרתי. ככה אני רואה את זה בעיני רוחי. את כל הידע שלי על יהדות לוב, על התרבות הזו, על השורשים שלי, אני בעצם שאבתי מבית אבא. עד היום ההורים שלי מבוגרים, עד 120. אמא אליזה לבית חנונה. ואבא דוד פלח, אבא שלי חזן ידוע. כמעט כל מפגש משפחתי, חלק ממנו זה נוסטלגיה על הזיכרונות. ודרך אותם סיפורים מרתקים, בעצם גיבשתי איזושהי תמונת עולם וניסיתי לתת לה ביטוי דרך הציור. הציורים של מלכה כוללים סצנות מהווי החיים בלוב, טקס החינה, מאה הדשאי, השוק, בית הכנסת והרבה דמויות בתלבושות אותנטיות. בחרתי בעצם לבטא את המרקם העשיר הזה שהיה בחיי הקהילה, ולכן התערוכה שלי בעצם כוללת ציור של דמויות של נשים וגברים, מקומות, וכן מנהגים שמאפיינים את הקהילה. אני שואבת את הרעיונות לציור, בעיקר מצילומים שמצאתי בחוברות עדה ובספרים על יהדות לוב, במגזינים שונים. חלקם מתוך סיפורים, גיבשתי לעצמי איזשהו קונספט וציירתי. לדוגמה, חינה או תמונות של השוק. שהיא באמת מאוד פנטסטית. פשוט מתוך התמונות גיבשתי את הקונספט הזה. זו נערה עם זדד. כדאי מאוד להתרכז בדעים המיוחדים האלה. זה נקרא דבלז'. בניגוד לצמידים שהם קטנים, הדבלז' הם הרבה יותר רחבים. וכמובן העגילים, וגם סיכות לראש מיוחדות שמוסיפות לקישוטיות של התמונות. מכלול הציורים הללו הוצגו בתערוכה מיוחדת תחת הכותרת יהדות לוב מסע בצבע. התערוכה יהדות לוב מסע בצבע הוצגה במוזיאון בן ארי, המוזיאון העגול בבת ים, וגם במוזיאון יהדות איטליה בירושלים. היו תגובות מאוד חמות ואוהדות.
מצאתי שלא רק בני עדות המזרח מזדהים עם התערוכה, לא רק בני יהדות לוב, אלא אנשים מעדות שונות מצאו חיבור לשורשים, וקיבלתי תגובות מאוד נרגשות, שאני בעצם פוסה עבודה מאוד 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 חשובה בנוגע לחשיבות העבר שלנו, מאיפה אנחנו באים ולאן אנחנו הולכים. ומה צופן בחובו העתיד? האם נזכה לראות עוד ציורים בנושאים הקשורים ליהדות לוב? בתכנון להמשיך לצייר בתנופה. גם אני לא מקווה לא. בהחלט, אני אמשיך גם את יהדות לוב. אני מקווה שאני אמצא חומרים נוספים מעניינים. וגם בכלל להמשיך לצייר, ואני מקווה שתהיינה לי עוד תערוכות ושאנשים יוכלו לצפות וליהנות.